שלום לכולם. בסרטון הזה אנחנו נלמד את פרק שלישי במסכת תענית, כחלק מהמהדורה מדעית דיגיטלית לתלמוד ירושלמי, מסכת תענית. אז אם כן, בפרק הזה אנחנו ממשיכים את אותם הדיונים שהיו לנו בשני הפרקים הקודמים לגבי תעניות ותעניות ציבור. כאשר בפרק הזה אנחנו נראה גם כן מצבים מיוחדים שיש לנו שגם עליהם יש להתענות או להתריע וכדומה, אנחנו נדבר על הדברים האלה. אז אם כן, המשנה הראשונה. א', סדר התעניות האלו האמור ברביעה הראשונה, אבל צמחים ששנו או ששינו, מתריעים עליהם מיד, וכן שפסקו גשמים מגשם לגשמים 40 יום, מתריעים עליהם מפני שהיא מכת בצורת. כלומר, המשנה מדברת על כך שסדר התעניות שדיברנו עליהם, כן, היה 13 תעניות אם אתם זוכרים בפרק הקודם, ודיברנו שיש למעשה הידרדרות, מה שנקרא, או החמרה הדרגתית לאט לאט בתעניות. אז כאן הוא אומר, כן, כל זה מדובר ברגע שהיה לנו עיכוב בגשמים. זאת אומרת שהגשם לא ממש הגיע בזמן שהוא היה צריך להגיע, אבל במצב שלמשל צמחים ששנו, כלומר, המילים אחרות, המראה שלהם השתנה, כן, כמובן השתנה כאן, הכוונה השתנה לרעה, ברור, מתריעים עליהם מיד. עכשיו, מה הכוונה מתריעים עליהם מיד? מתריעים הוא קודם כל אירוע שקשור לתפילה, בסדר? לתפילה, שופרות, חצוצרות וכדומה, כלומר איזשהו אירוע מסוים של תפילה. אנחנו נראה אגב בהמשך שהנושא הזה של המתריעים הוא לא חייב להיות מלווה בתענית. זאת אומרת, זה יכול להיות אירוע כזה ועם תענית, וגם הוא יכול להיות למעשה שני אירועים נפרדים, אז אין כאן אירוע ראשון. אירוע שני, וכן שפסקו גשמים מגשם לגשמים 40 יום, מתריעים עליהם מפני שהיא מכת בצורת. זאת אומרת, כאן יש מצב שהגשמים התחילו כבר לרדת מה שנקרא כסדרם או בזמנם, אלא שיש לנו כאן איזושהי הפסקה מסוימת, ואז ההפסקה הזאת היא מאוד מאוד משמעותית. גם כאן זה פוגע בתבואה, בגדילה של התבואה וכדומה, ולכן זה נקרא בצורת, ולכן מתריעים עליהם מיד. לא מחכים, זאת אומרת, לא עושים את כל הסדר ההדרגתי הזה של 3 תעניות ו7 תעניות ו3 תעניות וכדומה, אלא למעשה באותו רגע כבר, מה שנקרא, עושים איזשהו, את האירוע הזה הרוחני, כדי להתריע מפני חומרת המצב. משנה ב' ירדו לגשמים אבל לא לאילן, לאילן אבל לא לצמחים. לזה ולזה, אבל לא לבורות ולא לשיחים ולא למערות, מתריעים עליהם מיד. כלומר, כאן המצב הוא שיש לנו כמות מסוימת של גשם שהיא כן ירדה, בסדר? אנחנו מדברים כרגע כמובן על מצב כללי, אבל כמות הגשמים הזאת היא לא מספיקה. זאת אומרת, לצורך העניין ירדו מספיק גשמים לצמחים, אבל לא לעצים, יכול להיות לעצים, אבל לא לצמחים מסוימים, כן? או לצורך העניין אין לי מספיק מי גשמים כדי למלא את שלושת נקרא לזה חללי האחסון שלי, בור, שיח ומערה. כן, יש ביניהם הבדלים, בסדר? גם חלקם יותר בידי אדם, חלקם יותר מה שנקרא בידי הטבע וכדומה, אבל הכוונה היא שאלה בורות האחסון. ולכן כשיורדים גשמים, אז אני גם רוצה שהגשם ירד לצמחים ולעצים וכדומה, שייתן להם את מה שהם צריכים, אבל גם שיהיה לי מספיק מים כדי שאני אוכל למלא לחודשים, נקרא לזה, שכבר לא יורד מהם גשם. ברגע שלא יורד גשם, אז אנחנו בבעיה, ולכן אני מבין שאני לא יהיה לי מים, מה שנקרא להמשך הדרך, ולכן מתריעים עליהם מיד. ג' וכן עיר שלא ירדו עליה גשמים, ככתוב, והמטרתי על עיר אחת ועל עיר אחת לא אמטיר, חלקה אחת תימטר, וחלקה אשר לא תמטיר עליה תיבש, אותה עיר מטענה ומטרעת, וכל סביבותיה מטענות ולא מטריות. רבי עקיבא אומר מטריות אבל לא מטענות. עכשיו כאן יש לנו מציאות שהיא באמת מעניינת, כלומר זו מציאות במקום אחד יורדים גשמים, במקום אחר לא יורדים גשמים. עכשיו, במציאות המודרנית שאנחנו חיים בה היום, הדבר הזה הוא לא כל כך בעייתי. ומי שאגב נוסע על כביש יכול הרבה פעמים גם לראות את התופעה הזאת, שהוא נמצא בעיר אחת ויורד גשם מבול, פתאום הוא יוצא מתוך העיר, פתאום אין גשם, שמש, ואז פתאום עוד פעם טפטוף, ואז עוד פעם מבול, ועוד כל מיני דברים כאלה. זאת אומרת, אתה כאילו עובר בין כמה וכמה אזורים, וכל פעם אתה רואה משהו אחר. במציאות מודרנית של היום, ברוך השם, במדינת ישראל יש לנו מוביל ארצי, ויש לנו רשות שלמה של מים וכדומה, אז זה לא כל כך משנה, גם אם ירד פה גשם או פה לא ירד גשם, אז שיש מערכת שלמה שמביאה לה את הגשמים ממקום למקום. לעומת זאת, בעולם העתיק, ברגע שבמקום אחד יורד גשם, במקום אחר לא יורד גשם, זאת אומרת, זה לא כל כך עוזר לי שבמקום השני ירד גשם. כלומר, אני יכול לעבור לשם אולי, אבל במקום שלי לא יהיה לי גשם, ולכן העצים, הצמחים, הבורות, הזכים, המערות וכו' וכו', כל הדברים האלה לא יהיה בהם גשמים. בסדר? יכול להיות, אני אולי שנייה אחת יחזור אחורה, יכול להיות שוב צריך להדגיש שמערה כאן זה במובן של המערה, זאת אומרת זה חלל תת-קרקעי, אבל הרעיון הוא שיש בו מים, זאת אומרת יש בו מקום מסוים שבו אנחנו יכולים לאחסן מים, שוב, או מעשה ידי הטבע או מעשה ידי אדם. אז אני שנייה אחת חזרתי אחורה, אז אם כן אני חוזר חזרה למשנה ג'. אז אם כן יש לנו כאן מצב שבו העיר הזאת שלנו, היישוב שבו אנחנו גרים, לא ירדו בו גשמים, ולכן שימו לב, אומרת לי המשנה, כן, אני מסמן, אותה העיר מטענה ומטרעת, וכל סביבותיה מטענות ולא מטריות. כן, זה בדיוק מה שדיברנו מקודם, שיכול להיות באמת מצב של התראה ותענית, או רק אחת מהם. בסדר? אז לצורך העניין, הדעה הראשונה,
שהעיר הזאת שקרא לה היא גם מטענה וגם מתרעת, כן, גם עושה את הטקס הזה עם השופרות, חצוצרות וכדומה, והסביבותיה, כלומר היישובים שמסביבה, הם רק מטענות ולא מטריות, ורבי עקיבא חושב הפוך, שאותם הערים שמסביבה שלה מטריות אבל לא מטענות. מקרה נוסף, משנה ד', וכן עיר שיש בה דבר או מפולת, כלומר מחלה קשה של דבר, בסדר? כאשר זו מחלה שאנחנו מכירים אותה גם מהעת העתיקה וגם לצערנו גם בעידן המודרני, שהיא מחלה שגורמת להרבה מאוד אנשים, מה שנקרא למוות של הרבה מאוד אנשים. אגב, זה מעניין שהברייתא בתוספתא מזכירה גם את האסקרה, כן, את הדיפתריה, שזה גם היא מחלה מאוד מאוד קשה, אבל משום מה המשנה לא מזכירה את האסקרה הזאת. ומפולת, כן, סוג של רעידת אדמה, שלא נדע, שגורמת להתמוטטות של בתים. אז אותה עיר מטענה ומטרד, וכל סביבותיה מטענות ולא מטריות, רבי עקיבא אומר מטריות ולא מטענות. זאת אומרת, שימו לב, יש כאן ממש את אותו מבנה ספרותי, בדיוק כמו שראינו במשנה הקודמת, כן, אותה עיר מטענה ומטרד וכדומה, וגם כאן אני מסמן את זה, כן, אותו דבר בדיוק, אותו מבנה של מחלוקת בין, נקרא לזה דעת תנא קמא לבין דעת רבי עקיבא. עכשיו, אומרת המשנה, אוקיי, אז מה זה דבר? כן, זאת אומרת, מפולת, בסדר, הבנו מה זה מפולת, מפולת רואים, מרגישים שלא נדע וכדומה, אבל מה זה דבר? זאת אומרת, במילים אחרות, מה מבדיל בין מחלה, נקרא לה מחלה רגילה, שפוגעת באנשים, ולצערנו יש מחלות, בסדר? לבין מצב שבו אני מגדיר את זה כבר לא כמחלה, אלא כמגפה, ואז באמת צריך לעשות את אותו להתענות ולהתריע וכדומה. אז אם כן, שימו לב, אומרת לי המשנה, משנה ד', איזו דבר, עיר המוציאה 500 רגלי, כן? לא כל כך ברור, אגב, 500 רגלי, הכוונה סך הכל 500 אנשים, או 500 גברים, בסדר? בסדר, מה בדיוק הגודל של המקום? בכל מקרה, יצאו ממנה 3 מתים ל3 ימים, זה אחר זה. זאת אומרת, זה מבחינתי אינדיקציה שיש מגפה בעיר. זאת אומרת, זה לא סביר שיהיו 3 הלוויות יום אחרי יום, בכמות כזאת של אנשים. ואם זה קורה, כנראה שיש באמת מגפה של דבר, ולכן צריך מה שנקרא להתענות ולהתריע. כמובן, כל זה בתנאי החיים של פעם, שכמובן אנחנו לא מדברים פה על אנשים מאוד מאוד מבוגרים שנפטרו, אלא אנשים יותר צעירים, שכמובן סיבת המוות זה לא בעולם של היום, שהרבה פעמים אפשר להבין את סיבת המוות, פה אי אפשר להבין את סיבת המוות, ולכן זאת מה שנקרא ההגדרה של דבר. אוקיי, עד עכשיו למעשה במשניות, גם משנה ג' גם משנה ד', היינו מה שנקרא במרחב העירוני. עכשיו אנחנו עוברים למרחב הנקרא לו הכללי, כן? על אלו מתריעים בכל מקום, כן? הנה משנה ה' נסמן. על אלו מתריעים בכל מקום, על השידפון, ועל הירקון, ועל הרבה, ועל החסיל, ועל חיה רעה, ועל החרב, מתריעים עליהם מפני שהיא מכה מהלכת. זאת אומרת, יש לצורך העניין מכות, נקרא להם ככה, מכות טבעיות, כן? כמעט כולם פה טבעיות, שהן מכות במקומות מסוימים, בלי קשר דווקא לעיר מסוימת שאני יושב. לצורך העניין השידפון, הכוונה רוח קדים, כן? רוח מזרחית מאוד מאוד חמה, שפשוט מייבשת והורסת את כל התבואה. הירקון, גם כן סוג מסוים של מחלה שפוגעת בצמחים. הרבה וחסיל, כן, אז לצערנו אנחנו מכירים גם את הדבר הזה היום, חסיל אגב זה שלב התפתחותי מסוימים של הרבה, כלומר נחיל שלם של הרבה בא, יורד על מקום מסוים ופשוט מחסל את כל התבואה, אז הדבר הזה הוא מכה מהלכת, בסדר? זאת אומרת זה יכול להיות עכשיו פה, ואחרי זה יכול להיות פה, ואחרי זה עובר גם כן למקום אחר, ולכן אלה מה שנקרא מטריעים עליהם בכל מקום. זאת אומרת, בכל מקום שמבינים שזה מתקרב או שזה יכול להגיע וכדומה, זה כבר מספיק לי כדי מה שנקרא להתריע בפני הדבר הזה. כן, אמרנו שוב, המשמעות הפשוטה של להתריע הוא לעשות מה שנקרא חצוצרות, שופרות וכדומה במובן הרוחני. תכף אנחנו נראה אגב שיש לדבר הזה עוד משמעות. עכשיו, רק נשלים פה את המשנה, אז חיה רעה, כן, אנחנו יודעים שבארץ ישראל בתקופת המשנה היו לנו כל מיני חיות רעות, כן, אריות, דובים, נמירים, כל מיני כאלה, וחרב, חרב הכוונה, כוחות. בסדר, זה יכול להיות יחידות רומאיות, בסדר, זה יכול להיות גם שודדים נקרא להם רגילים, כל מיני שבטי נוודים, כל מיני דברים כאלה וכדומה, אז גם אלה נחשבים לסכנות שצריך להתריע עליהם, מה שנקרא באופן מיידי. בסדר, זאת אומרת, אם המשניות בפרקים הקודמים, פרק א' וב', בעיקר דיברנו רק בהקשר של הגשמים, אז פה אנחנו יכולים לראות שיש עוד כל מיני מכות כאלה ואחרות וצרות כאלה ואחרות, שגם עליהם מה שנקרא יש להגיב. אני עובר למשנה ו', מעשה שירדו זקנים מירושלים לעריהם, וגזרו תענית על שנראה כמלוא פי שידפון באשקלון. כלומר, החבר'ה הזקנים האלה, החכמים האלה, ירדו מירושלים, כן, לעריהם, וגזרו תענית על שנראה. עכשיו, לא ברור אם הם ראו את זה בעצמם, זאת אומרת, זה כנראה הם לא עברו, מבחינה גיאוגרפית, זה לא סביר שהם עברו דרך אשקלון, בסדר? אלא כנראה הם היו באיזשהו
כינוס כלשהו, התכנסו משהו כלשהו בירושלים, אולי זה היה באחד הרגלים, או משהו כזה, והגיעה השמועה שיש כמלוא פי תנור שידפון באשקלון. עכשיו, צריך להבין את הסיטואציה. שידפון כבר אמרנו, זה רוח חמה מאוד, בסדר? שהורס את התבואה. עכשיו, מה זה כמלוא פי תנור? כמלוא פי תנור זה לצורך העניין אולי קוטר של 20 סנטימטר או משהו כזה, אולי אפילו פחות, אולי טיפה יותר. זה לא משהו גדול. אבל מספיק שהדבר הזה ראו אותו עם החום הזה, זה כבר הייתה מספיק סיבה כדי שאנשים, החכמים האלה יגזרו תענית בכל מקום שהם היו בו. זאת אומרת, אותו חכם, אותו זקן הגיע ליישוב שלו, אמר רבותיי, אנחנו מחר בתענית, היום או מחר אנחנו בתענית. אולי תענית? כן, כן תענית. אנחנו עושים כאן תענית על הדבר הזה, למה? כי המלוא פי שידפון הזה שנראה כרגע באשקלון, יכול גם כן להגיע ליישוב שלנו ולהרוס את השדות וכן הלאה וכן הלאה. ועוד גזרו תענית למחר, כן, אירוע נוסף, על שאכלו זאבים שני תינוקות בעבר הירדן. רבי יוסי אומר, לא על שאכלו אלא על שנראו. כלומר, היה כאן עוד איזה טרגדיה, שזאבים אכלו שני ילדים קטנים בעבר הירדן. זאת אומרת, זה רחוק, כן? ועל כך גזרו תענית. עכשיו, אומר לי רבי יוסי, לא על שאכלו אלא על שנראו. עכשיו, זאת אומרת, יכול להיות שהמחלוקת כאן בין תנא קמא לרבי יוסי, היא משקפת באמת השאלה עד כמה זאבים היו מצויים באותה תקופה. זאת אומרת, כי רבי יוסי אומר, מספיק שהם נראו, זה כבר מבחינתי מספיק מסוכן כדי לגזור על זה תענית, ואילו תנא קמא יגיד לי לא. נראו, יכול להיות שנראים כל מיני, אבל בדרך כלל אולי הם לא מתקרבים לבני אדם או דברים כאלה, ופה היה ממש אסון כזה שממש חיה רעה אכלה שני ילדים קטנים בעבר הירדן שלא נדע. אוקיי, משנה ז', ועל אלו מתריעים בשבת. כלומר, יש סיטואציות שבהם עושים את הטקס הזה שדיברנו עליו, של שופרות, החצוצות וכדומה, גם בשבת. הנה מסמן, כן, אז למשל, על מה אנחנו מדברים? על עיר שהקיפו הגויים. עכשיו שוב, הגויים יכול להיות כאן בשתי משמעויות. יכול להיות גייס, כן, כמו שלמשל אומרת הברייתא בתוספתא, כלומר, יכול להיות שהכוונה היא לאיזשהו כוח רומאי, לאיזו יחידה רומאית או משהו בסגנון הזה. יכול להיות שהכוונה, שוב, לשודדים, נוודים וכדומה. זאת אומרת, זה לא כל כך ברור מי זה הגויים האלה. בסדר? עכשיו, גם מבחינת האנשים זה לא כל כך משנה כנראה. זאת אומרת, כנראה שאם מדובר כבר על השודדים, אז זה ברור מה העניין, שהשודדים יכולים לבוא בשביל ממון, אבל בקלות זה יכול לגלוש גם כן לנפשות, או שמלכתחילה הם באים לנפשות, לצורך העניין אולי למכור אנשים לעבדות וכדומה, ומהצד השני יכול להיות שזו יחידה רומאית, שבאמת המשמעת, כמו שכותב יוספוס, הייתה מאוד מאוד ידועה מפורסמת בצבא הרומאי, אבל יכול להיות שהם קיבלו פקודות מסוג כזה, פקודות מסוג אחר, אז גם הדבר הזה הוא מסוכן. או נהר, כן? זאת אומרת, מצב שבו נהר שוטף ועוד שנייה עולה על יישוב ומחלה אותו, והספינה מתערפת בים, כלומר, מתערפת כאן במובן של טירוף, במובן של יש ים מאוד מאוד סוער, והספינה עוד שנייה נשברת וטובעת וכדומה. רבי יוסי אמר, לעזרה אבל לא לצעקה. שמעון התימני אומר, אף על הדבר ולא הודו לו חכמים. אז רגע, בואו רק שמעון התימני, כן? שמעון שבא מהדרום, כן? אז אף על הדבר, זאת אומרת, שמעון התימני בא ואומר, גם דבר זה מכה כל כך קשה שצריך לעשות עליה התראה בשבת. חכמים לא מסכימים איתו, לא כל כך ברור אגב מה העניין הזה, זאת אומרת, האם חכמים לא ראו בדבר דבר כל כך חמור שצריך כבר לעשות עליו את ההתראה בשבת, כדומה. יכול להיות שהסיבה היא מה שעכשיו אני רוצה לומר, שכאן עולה השאלה באמת מה מטרת ההתראה, בסדר? אז אמרנו מקודם שמטרת ההתראה, אם אני מסתכל על כל מיני תופעות טבע כאלה ואחרות, אז מטרת ההתראה היא רוחנית. זאת אומרת, זה אירוע של תפילה. תפילה, שופרות ששוברים את ליבו של אדם, חצוצרות וכדומה. זאת אומרת, במילים אחרות, זה פנייה להשם שמה שנקרא יתערב וישנה את רוע הגזרה. אבל לעומת זאת, פה רבי יוסי בא ואומר לי, לעזרה אבל לא לצעקה. זאת אומרת, לפי רבי יוסי כאן במשנה ז', הכוונה של ההתראה היא משהו פרקטי. זאת אומרת, שעיר הקיפו הגויים, אנחנו כרגע נתריע, נתקע בשופרות, בחצוצרות, יבואו אנשים מערים אחרות, יעזרו לנו. כנ"ל לגבי נהר שמתכוון לשטוף, אז אנשים התגייסו ביחד לעבודה בשבת כדי, מה שנקרא, לעצור את האסון הזה, או ספינה מתערפת בים, יורידו סירות לים כדי לעזור לחלץ את האנשים וכדומה. זאת אומרת, זה נראה כאן שרבי יוסי יותר מסתכל על הפן הטבעי של העניין, זאת אומרת שזה עניין ריאלי, פשוט להתריע, כמו במובן, הייתי אומר, של העברית של ימינו, כן, שאנחנו רואים לספק התראה על משהו, ולאו דווקא במובן, נקרא לזה, הרוחני של תפילת וכו', תשובה, תפילה וצדקה, מעבירים את רוע הגזרה. אוקיי, ממשיכה המשנה ואומרת, משנה ח', על כל צרה שתבוא על הציבור, מתריעים עליה חוץ מרוב גשמים. זאת אומרת, פה המשנה כבר נותנת לי כאן איזשהו משהו כללי, ואומרת שמה שנתנו עד עכשיו, מה שנקרא מקרים פרטניים כאלה ואחרים, אבל בכלל,
צריך לדעת שיש צרה, לא עלינו, שנופלת על הציבור, כלומר לאו דווקא על הבן אדם הפרטי, אלא על הציבור כולו, מתריעים עליה, כלומר צריך לעשות עליה התראה. שוב, אני חושב שהכוונה כאן, בגלל שמדובר כאן על גשמים, אז שוב, התראה יותר במובן, נקרא לזה הרוחני, בסדר? חוץ מרוב גשמים. זאת אומרת, רוב גשמים, לדעת, לפי הדעה הראשונה במשנה, זה דבר שהוא לא בעייתי, ולכן לא צריך להתריע עליו. מעשה, ואז יש לנו למעשה מעשה, מה שנקרא מעשה לסתור. כלומר, מעשה שדווקא מראה מה שנקרא את הטענה ההפוכה, שרוב גשמים הוא לא בהכרח ברכה. מעשה שאמרו לחוני המעגל, התפלל שירדו גשמים. אז קודם כל חוני המעגל, אז בסדר, אז בדרך כלל נוהגים לפרש את השם שלו בהקשר הזה של מעגל, זאת אומרת בגלל שהוא עשה את המעגל המפורסם שאנחנו מכירים אותו, בסדר? אבל כנראה שהפירוש יותר פשוט לדבר הזה, שחוני המעגל המקצוע שלו היה לעבוד עם מעגלה. זאת אומרת, אנחנו יודעים שהשיטה למה שנקרא הכנת גגות בעת העתיקה, הייתה, מי שכמובן היה לו כסף, אז בנה לעצמו איזשהו קשת מאבנים וכדומה, אבל מי שלא, היה צריך לשים לעצמו עצים, כן, קורות עצים, ואז אתה שם טיט, ובמעגלה אתה פשוט, מה שנקרא, סוגר את הדבר הזה טוב טוב, כדי שלא ייכנס מים וגשם, שלג במקומות הרלוונטיים וכדומה. זאת אומרת, זה היה מעגל במעגלה, זאת אומרת, התפקיד שלו למעשה זה, נקרא לזה, ליישר את הדבר הזה, להדק אותו כמו שצריך, כדי שלא תהיה חדירה של כל מיני נוזלים כאלה ואחרים. אז אם כן, אותה דמות של חוני המעגל היא מה שנקרא מהדמויות שנקראים חסידים בספרות חז"ל, כן? יש על זה מאמר מופתי של פרופסור שמואל צפראי כבר לפני הרבה מאוד שנים, שהוא דיבר על הדמויות האלה, הדמויות היחידאיות האלה, כן? כמו רבי פנחס בן יאיר, כמו חוני המעגל, כמו רבי חנינא בן דוסא וכדומה, הם לא היו חלק ממה שאנחנו קוראים לו מהמאה ה-17 בהלך, אחרי הבעל שם טוב, תנועת החסידות. חסידים הם בספרות חז"ל אנשים בודדים, אנשים שהם מיוחדים. זה לא מישהו שסוחף אחריו קבוצה, הוא אדם מאוד מאוד מיוחד, יש לו קשר מאוד מאוד קרוב לקדוש ברוך הוא, כמו שאנחנו נראה, ומצד שני, היחס של חכמים אליו הוא גם כן יחס מובן. אז אם כן, אנחנו רואים כאן על מצב, תשימו לב שעד עכשיו, כל העניינים שקשורים להורדת גשמים, דיברנו על זה בפרקים הקודמים, מי אחראי על הדבר הזה? זאת אומרת, האם הנשיא יוזם את התענית? ראינו שלא. האם הכהנים? ראינו שלא. זאת אומרת, בעל התפקיד היחיד שראינו שהוא באמת נושא, זאת אומרת, לפי המשנה, זה בעל התפקיד שצריך לקחת אחריות ולהכריז על תענית ציבור, זה בית הדין. פה יש לנו משהו אחר. פתאום פה אין בית דין, ופה יש לנו חוני המעגל. זאת אומרת, אנשים נמצאים מבחינתם באיחור בהורדת הגשמים או בבצורת, לא משנה מה, והם פונים לחוני המעגל, אותו חסיד, אותו אדם מיוחד במינו שנמצא בחברה, שכוח התפילה שלו הוא יותר חזק מכוח התפילה של שאר האנשים הרגילים. אז אם כן הוא אמר להם, צאו והכניסו תנורי פסחים בשביל שלא יימקו. כלומר, כאן אנחנו לומדים מה שנקרא בצורה עקיפה, כן? כסוג של מסיח לפי תומו כאילו, על כך שאנחנו לקראת חג הפסח, אנשים כבר הכינו להם תנורי פסחים בחצרות שלהם, סליחה, ליתר דיוק, האנשים כבר נמצאים בירושלים, הכינו תנורי פסחים כבר כדי שיהיה להם איפה לצלות את קורבן הפסח בירושלים, הם לא צרפו את החמר הזה בכבשן, כדי שהכלי לא יקבל טומאה, בסדר? ולכן השאירו אותו ככה במה שקרה במצב ביניים, ולכן ירדו גשמים, הלך כל התנור. אז לכן הוא אומר להם, הכניסו את התנורים. עכשיו, איך מכניסים את התנור? זה נראה שיש איזושהי שיטה מסוימת, לא יודע מה, לחתוך אותו מלמטה או משהו כזה, ובאיזושהי צורה בעדינות, מה שנקרא להכניס אותו מתחת לאיזשהו מחסה. בכל מקרה, זה מלמד אותנו על חלק מהמציאות שהייתה של עולי הרגל, כן? שמגיעים לירושלים, מכינים לעצמם את התנורי פסחים כדי לצלות עליהם את הפסח, ומכינים אותו בצורה כזאת שהתנור לא יקבל טומאה, מה שרלוונטי כמובן לכלי חרס. והתפלל ולא ירדו גשמים, כן? אז חוני מתפלל, לא יורדים גשמים. עגוגה, ועמד בתוכה, כן? הסיפור המפורסם על העוגה, כמובן בצורה עגולה, כן? ואמר, ריבונו של עולם, בניך שמו פניהם עליי שאני כבן בית לפניך, כן? כתוב פה שני, אבל זה פשוט הכתיב בכתב את קאופמן. נשבע אני בשמך הגדול איני זז מכאן, עד שתרחם על בניך. זאת אומרת, במילים אחרות, חוני המעגל, תשימו לב, אם בהתחלה הוא באמת הלך בגישה של תפילה, בסדר, כמו כל אדם שעומד לפני בורא עולם ומתפלל על משהו, פה כבר חוני המעגל נמצא כאילו כבר במקום אחר, הוא כבר מציב תנאים לבורא עולם, הוא עושה מעשה, הוא עומד בתוך מעגל, אומר אני לא זז מפה. זאת אומרת, במילים אחרות, בשפה הצבאית קוראים לאירועים כאלה או צל"ש או טר"ש. כלומר, במילים אחרות, עשית מעשה מסוים, שעוד אתה תקבל עליו ציון לשבח,
או שיורידו אותך בדרגת טוראי ראשון. למה? כי נגרמה מה שנקרא פשלה איומה ונוראה. עכשיו, גם פה זה אותו דבר. זה אירוע של צל"ש או טר"ש. כלומר, אם חוני יצליח, וואו, מדהים. אם לא, זה בעיה רצינית. אז אם כן, התחילו הגשמים מנטפים. כלומר, התחיל לרדת טיפות. זאת אומרת, במילים אחרות, כמו שראינו במשנה מקודם, זה כנראה לא מספיק, לא לצמחים ולא לעצים וכו' וכו'. אמר, לא כך שאלתי, אלא גשמי בורות שיחין ומערות. תראו איזה יופי. מקודם אמרנו כמה שזה חשוב שהמים ייקבעו בתוך בורות שיחין ומערות, כדי שיהיה לנו אספקה של מים להמשך, מה שנקרא, להמשך החודשים השחונים של השנה, ואחוני אומר, זה לא מספיק לנו, אנחנו צריכים למלא את המאגרים של המים. ירדו בזעף, כלומר, ירדה כמות גדולה של גשם. אמר, לא כך שאלתי, אלא גשמי רצון ברכה ונדבה. זאת אומרת, במילים אחרות, אני לא רוצה מעט מדי, ואני לא רוצה הרבה מדי, אני רוצה את הכמות המדויקת. אגב, שימו לב, זה בדיוק בניגוד לדעה כאן, כן, בשורה 14, חוץ מרוב גשמים. זאת אומרת, חוני אומר, חד משמעית, זה נקרא גשמי זעף, זה מוגזם, זה לא צריך את כל זה. לא רק שלא צריך את זה, זה גם פוגע. כלומר, במילים אחרות, אם הצמחים והעצים והבורות שיחים ומערות האלה יקבלו יותר מדי גשמים, זה לא יעזור לי, כן? הבור אולי חס וחלילה יתמוטט, העצים, הצמחים וכדומה, אנחנו יודעים את זה. כלומר, צריכה להיות כמות מסוימת שהיא מדויקת. ירדו כתקנן. כלומר, ברוך השם, תפילתו התקבלה, והגשמים ירדו כמו שצריך. עד שעלו ישראל מירושלים להר הבית מפני הגשמים. כלומר, עם ישראל היה למטה, ולכן עלו למעלה לכיוון הר הבית, כי פחדו שכבר הגשמים, מה שנקרא, התחילו ממש להזיק לאנשים. זאת אומרת, היה כמות, מה שנקרא, של גשם. אמרו לו, כשם שהתפללת עליהם שירדו, כך התפלל שילכו להם. אוקיי, זהו, מה שנקרא, מיצינו את האירוע, קיבלנו מספיק גשמים, הכל בסדר וכדומה. אמר להם, צורו אם נמחת אבן הטועים, אבן טועים. אבן טועים זו אבן שמיוחסים אליה המסורת הזאת, שהיו מניחים עליה חפצים שעבדו, או שאנשים היו מכריזים על אבדות שלהם וכדומה. זאת אומרת, זה איזושהי אינדיקציה, מה שנקרא, לגובה המים. שלח לו שמעון, עד כאן, אם כן, הצלחה מסחררת. התפילה התקבלה, התנאי התקבל, ירדו גשמים, בדיוק כמו שצריך, לא יותר ולא פחות, כולם מרוצים וכדומה, יש מישהו אחד שלא מרוצה. שלח לו שמעון בן שטח, אמר לו, צריך אתה לנדות. זה העונש החמור ביותר שאפשר להטיל על בן אדם. בסדר, נעזור כרגע עונש מוות. אז זה עונש מאוד מאוד חמור. כלומר, זה אומר שאנחנו למעשה מוקיעים את הבן אדם הזה מתוך החברה. הוא לא יוכל להתפלל איתנו במניין, הוא לא יוכל, הילדים שלו לא ילמדו אותנו בבתי הספר, אנחנו לא נעלה אותו לתורה, וכו' וכו' וכו'. לא נגיד לו שלום ברחוב, לא נקבור אותו במותו. זה עונש מאוד מאוד חמור. אז הוא אומר לו שמעון בן שטח, אתה צריך אתה לנדות, כלומר ברמה העקרונית מגיע לך עונש של נידוי. אבל, אומר לו שמעון בן שטח, מה אעשה לך? ואתה מתחטא לפני המקום כבן שהוא מתחטא לאביו ועושה לו רצונו. ועליך כתוב אומר, ישמח אביך ואימך ותגל יולדתך. כלומר, במילים אחרות, שמעון בן שטח אומר לו, שמע, ברמה העקרונית, כל בן אדם אחר שהיה עושה את מה שעשית עם המעגל וכו' וכו' וכו', מצליח. נידוי. עכשיו, למה נידוי? כי שמעון בן שטח מבין שהעושה הניסים האלה, יש להם שני פנים. מצד אחד, ושוב, אני מדבר כרגע אך ורק על אנשים שעושים את זה בקדושה וטהרה. לא מדבר כרגע על אנשים שעושים את זה לא עלינו מכוחות טומאה וכל מיני דברים כאלה. לא מדבר על זה בכלל. רק אך ורק בקדושה וטהרה. מצד אחד אנשים רוצים סימנים, אנשים רוצים ניסים, אנשים מחפשים ודאות, אנשים רוצים שמישהו יראה להם משהו ויגידו, זהו, הנה הראיה, השם הוא אלוקים. יופי. הבעיה היא, מה קורה שזה לא מצליח? זאת אומרת, אין לי הרי יכולת לשלוט על מה שהקדוש ברוך הוא החליט לעשות. אין לי יכולת כזאת. אז זאת אומרת, אם הקדוש ברוך הוא מחליט שעם כל הכבוד למעגל, ועם כל הכבוד ללא משנה מה, לא ירדו גשמים, אז מה? אז לאיפה היינו מגיעים? אנחנו בקלות היינו מגיעים למשבר של אמונה. בקלות היינו מגיעים למצב שאנשים אומרים, אוקיי, בסדר, הנה הקדוש ברוך הוא עזב את הארץ חס וחלילה. אין השגחה, אין זה, הנה, תשמע, יותר מחוני המעגל, הוא עומד, התפלל, עשה מעגל, שום דבר. נו, יותר מזה, אם זה ככה, אז גמרנו. וכדומה. זאת אומרת, זה דבר שהוא נוראי. עכשיו, שוב, תזכרו, אני מראש אמרתי, זה כמובן בהנחה שזה רק כוחות של קדושה וטהרה. אבל לצערנו אנחנו מכירים גם כן הרבה מאוד שימוש בכוחות של טומאה.
בכוחות של טומאה, במניפולציות על אנשים, בכל מיני דברים כאלה, ולצערנו יש על דבר הזה הרבה מאוד סיפורים, מאז ומעולם, כולל בימינו אלה. ולכן, שמעון בן שטח, שימו לב לרמת האחריות שלו לציבור. הוא אומר, ברמה העקרונית אתה צריך נידוי. כלומר, כאילו במילים אחרות, פעם ראשונה אני מזהיר אותך. זאת אומרת, עכשיו אתה בסדר, עשית את זה, בסדר, ברוך השם, ירדו גשמים, יופי. אה, אל תחשוב שזה עכשיו הולך להיות איזשהו סידור של קבע. למה? כי הדבר הזה הוא מסוכן. זאת אומרת שציבור כולו מתכנס ומתפלל ומתענן ומתריע וכדומה, גם אם תפילתו לא נענתה, אז בסדר, אני יודע, חשבונות שמיים, אני לא יודע וכדומה. פה, שיש אירוע כזה שבא החסיד, האדם המיוחד הזה, ועושה סביבו עיגול, ואומר, אני לא אזוז מפה עד שיורד גשם וכדומה, זה פוטנציאל חינוכי מסוכן מאוד. ולכן אומר לו שמעון בן שטח, ברמה העקרונית צריך לנדות אותך, אלא מה? פעם ראשונה, אתה כמו בן, מתחטא לפני המקום, אתה... בסדר, יש לך נימוקים להקלה. אבל רוחי, שמעון בן שטח, איננה נוחה כלל מהאירוע הזה. בסדר, אני שוב רק מזכיר, הבאנו את כל הסיפור הזה, הובא לכאן, גם כדי להראות לנו סיפור מופתי, על אדם מיוחד במינו וכדומה, אבל גם כדי שוב לחדד את הנקודה לגבי הריבוי גשמים. בסדר? שהדעה הראשונה אמרה שריבוי גשמים זה בסדר, ופה הדעה הזאת אומרת, ריבוי גשמים זה גם כן סימן כללה. אוקיי. משנה ט', היו מטענים וירדו להם גשמים, קודם לנצח חמה לא ישלימו, אחר הנצח חמה ישלימו. אין. עכשיו זה לא כל כך ברור מה זה מטענים פה, כן? האם הכוונה מטענים, הכוונה מהלילה, בסדר? כלומר כבר התחילו את מהלילה, או התחילו רק מעלות השחר את התענית. בסדר? זה לא כל כך ברור כמה זמן זה, אבל בכל מקרה השאלה היא, האם אני יכול להגיד, אוקיי, תפילתם מה שנקרא התקבלה, ולכן אין צורך יותר לתענית, או שנגיד לה, יש חשיבות גם לתענית בפני עצמה, ולכן הם צריכים להשלים מה שנקרא את יום התענית. זאת אומרת, יכול להיות שהם צריכים להיות במצב שהיום הם מתענים על הגשם, ותוך כדי יורד גשם. נכון? זה נשמע קצת מציאות היא לא טובה. זה לא טוב להגיע למצב שאתה אומר, אני מתענה על הגשם, ותוך כדי יורד גשם, אתה אומר, כאילו, אני מתעלם מהגשם שיורד, אני ממשיך להתענות. נכון שיש בזה משהו בעייתי, מצד שני יש גם עניין חינוכי, שאתה בא ואומר, חבר'ה, יש סיבה שלא ירד גשם, גם אם עכשיו התחיל לרדת, לכן צריך להשלים את התענית. אז אתם רואים, יש כאן למעשה שתי דעות, כן? ורבי אליעזר אומר, קודם לחצות לא ישלימו, לאחר חצות ישלימו, כן? הדעה הזאת היא טיפ-טיפ אפילו קצת יותר מסתברת. זאת אומרת, כי זה ממש, אם אנחנו, שוב, בהנחה שאנחנו מבינים שהתענית פה התחילה לצורך העניין בעלות השחר, אז אתה אומר, אוקיי, אז אם הגשמים ירדו עד חצות, אומר לי רבי אליעזר פה לא צריך להשלים. אבל אם ירדו אחר חצות, אז אני אגיד לא. כבר, זה עבר פרק זמן מאוד משמעותי של תענית, אז מה שנקרא כבר משלימים את התענית. ממשיכה המשנה ואומרת, מעשה שגזרו תענית בלוד. כן, הנה עכשיו במעשה, כן? אנחנו מכירים את הסגנון הזה במשנה, הרבה פעמים יש את הדעות, ואז יש לנו את המעשה עצמו, כן? מעשה שגזרו תענית בלוד. גזרו, אנחנו לא יודעים מי, כן? האם זה בית דין, האם זה נשיא, האם זה חכם המקומי, ככל הנראה חכם המקומי. וירדו להם גשמים קודם לחצות. אמר להם רבי טרפון, צאו ויאכלו ושתו ועשו יום טוב. בסדר? כלומר, ממש תיקחו את היום הזה כיום של הודיה להשם. ויצאו ואכלו ושתו ועשו יום טוב. ובאו בין הערביים וקראו הליל הגדול. זאת אומרת, הם לא רק לקחו את היום הזה כיום של יום טוב של אכילה ושתייה וכדומה, אלא בין הערביים קראו הליל הגדול. זאת אומרת, עכשיו, למה בין הערביים? כנראה שבכל זאת אחרי כמה שעות טובות של גשמים, אז ממש ככה השמחה עוד יותר, מה שנקרא, עלתה, ואמרו הליל הגדול. זאת אומרת, ממש הם התייחסו ליום הזה כיום טוב לכל דבר ועניין. אומרת לי המשנה, איזה הוא הליל הגדול, הודו לאלוהי האלוהים כי לעולם חסדו, הודו לאדוני אדונים כי לעולם חסדו. כלומר, אנחנו מכירים שני סוגים של הליל. יש לנו את ההלל הגדול ויש לנו את ההלל המצרי. ההלל המצרי הוא פרקים קי"ג עד קי"ח בתהילים, שאותו אנחנו מכירים, אנחנו אומרים אותו ברגלים, אומרים אותו בראש השנה, אומרים אותו בראשי חודשים, חצי וכדומה, כן? זאת אומרת, אותו אנחנו מכירים. לידו יש לנו הלל נוסף שהוא נקרא ההלל הגדול. כן, שזה פרק קל"ו בתהילים, כן, זה מה שכתוב כאן, שהוא ההודו להשם כי טוב כי לעולם חסדו, הודו לאדונים כי לעולם חסדו וכדומה. אגב, זה מעניין שבליל הסדר אנחנו אומרים את שני סוגי ההלל האלה ביחד. זה נקודה שהיא מעניינת, ובכל מקרה מדובר כאן באירוע, כלומר צריך להבין שאנחנו מסיימים את זה בהלל הגדול, והמשנה למעשה ככה מדגישה לנו עד כמה האירוע הזה היה משמעותי בשביל האנשים.
זאת אומרת, עד כמה ירידת הגשמים היא באמת מה שנקרא חיים לעולם, ולכן שקורה דבר כזה, אז ממש צריך לעשות יום טוב ושמחה, כדי להודות להשם על מה שנקרא, על הדבר הטבעי הזה, שפה לצורך העניין הגיע בצורה של נס. זהו, עד כאן, נמשיך בעזרת השם בסרטון הבא. כל טוב ולהתראות.